שלום לכם קהילת בני ישראל. שמי טלי טולדנו, מנהלת בית ספר קפלן בפתח תקווה, ישראל. שמחה מאוד להציג בפניכם את בית הספר שלנו. שמחנו מאוד לקבל מכם את הסרטון, ובכלל גאים על שיתוף הפעולה המקסים שיש בינינו, ואני בטוחה שהשמיים הם לא הגבול. אז צפייה מהנה. שלום לכם בטקסס, אני מאוד מתרגשת. שמי אפרת, אני המורה שמלווה פה את הקבוצה יחד עם הדס המקסימה. אנחנו מאוד נהנים לעשות איתכם את הפרויקט. אני נמצאת פה בגלריה של בית הספר. כאן מוצגים עבודות אומנות של תלמידי בית הספר. ואני מאוד מאוד שמחה להתחיל את הסיור בבית הספר קפלן בפתח תקווה. להתראות. Good morning. תגיד good morning. Good morning. Good morning. Good morning. מה עם הדף הזה פה? זהו חדר צמיחה. בכיתה הזו לומדים שיעורים מיוחדים, פעילויות כיפיות ושיחות אישיות עם תלמידים. כיתה שאנחנו לומדים. זהו חדר הספרייה שלנו, שבו אנחנו לומדים ומחליפים ספרים. אנחנו נכנסים כרגע לאולם הספורט. אנחנו עכשיו נמצאים בפינת החי, בחצר בית הספר שלנו, והתלמידים בעצם אחראים להאכיל את החיות ולדאוג לכל מה שהם צריכים. הנה אתם רואים חלקים מחצר בית הספר שלנו.